על תקשורת ועל נתינה, שישי לנפש, שנה שביעית. אחד המשפטים שאני משנן לעצמי וחוזר עליהם שוב ושוב בפני היהלומים הוא של הלל הזקן. מקור אבות, א', פסוק י׳ג. אם אין אני לי, מי לי? כשאני לעצמי, מה אני? ואם לא עכשיו, אי מתי? הוא נכון להיום יותר מתמיד, ודי לחכימה ברמיזה. גם הפעם בחרתי להמחשת המשפט של הלל הזקן, סיפורים מספרו השנון והמקסים של יורם טהרלב על ברכי אבות. הוצאת כנר את זמורה ביטן. סיפור ראשון על תקשורת. תקופה סוערת במדינת ישראל. גם בתקופה כזו אפשר לבחור איך לקרוא ולשמוע. האם להיות אקטיבי או פסיבי. והנה לפני 90 שנה בדיוק, בימים קשים באירופה, מספר יורם תרלב את הסיפור הבא. שני יהודים נפגשים בברלין בימי העליית הנאצים לשלטון. אומר האחד לשני, אני קורא כל יום את העיתון היהודי, "יודישר אנד שואו", ונעשה לי חושך בעיניים. הוראות ברומניה, חוקי גזע בגרמניה, גירוש ברוסיה, רציחות באוקראינה, מצב עמנו בכי רע. אומר השני, אני קורא את השטרימר הנאצי ונעשה לי טוב בנשמה. היהודים מחזיקים את כל ההון של העולם, שולטים בבנקים, מתעשרים על חשבון העמים, מחזיקים בעמדות מפתח בתקשורת, השתלטו על עולם הקולנוע והתיאטרון, אני מתעודד מרוב גאווה. נעשה לי טוב על הלב. כל אחד מאיתנו יכול בכל סיטואציה לבחור איך להסתכל על הדברים. והסיפור השני, מצוות והדרת פני זקן. אנחנו היהודים אוהבים לעזור אחד לשני, אבל לפעמים קצת מגזימים בהתערבות שלנו למען האחר. שלושה נערים נשאלו בבית הספר איזו מצווה קיימו באותו היום, והשיבו כי קיימו את מצוות והדרת פני זקן. שאל אותם המורה, ומה עשיתם בעניין הזה? אמרו, העברנו אישה זקנה את הכביש הסויין. שאל המורה, בשביל מה הייתם צריכים לעשות את זה בשלושה? הרי היה כל אחד מכם מספיק להעביר בעצמו. ענו לו, לא. היה קשה להעביר אותה, כי היא מאוד חזקה והיא התנגדה בכל הכוח. יורם טהר לב, ברכי אבות, עמוד 147. והסיפור השלישי, גם על יורם, חילוני או דתי. פעם ניגש ליורם יהודי דתי, שאמר לו, איך זה שאתה מצטט מהמקורות וקרוב אליהם? אתה חילוני או דתי? ויורם ענה לו, אני חילוני, ברוך השם. כשאני מביט עלי הלאומים הצעירים שמגיעים אליי מכל הארץ, ביניהם חילונים, דתיים, אשכנזים, ספרדים, תושבים מכל המקומות בארץ, כולם שואפים להגיע ליחידות מובחרות ולשמור אחד על השני. נתפלל כולנו וגם נפעל למען אחדות במדינה היקרה שלנו. מוזמנים לשתף שבת שלום לכולם, ושיהיה לנו שקט ושלווה במדינה יהודית ודמוקרטית.